שרים כאן יחד בני הדור אבות עינה בנים שיר עצוב או שיר שמח על השמש שזורח גם בצחוק חסר שיניים מעט לעננים מי יודע מה ילד יום מצפון גם מדרום הלוואי יבוא שלום לפעמים אני שומע שחייתי מגיע ומתוך הנשמה שבתוכי אז עולה שלא בא לפעמים אני שומע שחייתי יהיה מגיע ומתוך הנשמה שבתוכי אז עולה ובוקעת שירתי לפעמים אני שומע שחייתי יהיה מגיע ומתוך הנשמה בגיל 17 למעשה אני סיימתי את הלימודים שלי באורט, באורט חולון, והתחלתי לעבוד במקצוע שלי במכניקה עדינה, וכל העבודה מזדמנת בכדי לחסוך כסף לקראת הצבא, כי היה לי שנה של זמן עד הגיוס. רנו פה גשם גשם פה מן המרום המרום. אז היה הפריחה של הלהקות הצבאיות. להקת הנחל מאוד מפורסמת הייתה, ולהקת פיקוד צפון, להקת פיקוד דרום, ולהקת השריון. אז רשמתי את עצמי, זאת אומרת, להיבחן ללהקות צבאיות. הוא עלה לבמה ושר מספר שירים, וירד בפולה. ואני מתעניין מה הוחלט לגביו, אז אומר לי, המדריך המוזיקלי, הוא לא התקבל. הוא אומר, תשמע, הוא לא בדיוק מתאים לקולות, לבלנס של הלהקה. כמובן שהוא הופיע בשיר מזרחי, או שניים אפילו. עשיתי חודשיים טירונות, חודשיים וחצי, משהו כזה, והייתי בחימוש. ואז החלטתי, מכיוון שהיה עוד גוף בידור באותה תקופה, היה צוות הווי של הצלחנים. הנה, עוד שנייה. הביאו לנו זמר, אמרו, בא זמר תימני, דתי, ממש לא התאים לנו לצוות, אבל פתאום הופיע, רק פתח את הפה, אז כולנו ככה נשבנו בקסם של השירה של אורי. אורי הנכס ללהקה שלנו, בכלל... הוא יצר אווירה מאוד מאוד מיוחדת אצלנו בלהקה. גם ההופעות קיבלו אופי מיוחד. והסגנון שלו, שהיה סגנון מסורתי, למעשה קצת סחף את כל הלהקה שלנו. לפעם שהיינו שרים ככה, דרור יקרא, בעגה התימנית וכל מיני כאלה דברים, זה השפיע בטח.
הרמטכ"ל התימני וכל השירים האלה. ובאמת זה היה איזה מין שילוב, זה היה שילוב די מוזר, זה לא היה... גם שרנו ביחד, אבל גם אחר כך הוא היה שר את השירים שלו, אז זה בקהל נורא אהב את השירים שאורי היה שר אחר כך לבד, הזמיר של הצוות. אתה לא יכול בלהקות לשיר כל כך הרבה את אותו סוג המוזיקה המזרחית, כאשר הזמר הבודד יכול לאתר את הקול שלו כפי שהוא רוצה, זה לא הולך בקבוצה. אורי שבח אפשר באמת לומר שהוא מהניצנים של הזמר המזרחי. בשנות, סוף שנות ה-60, מי שזוכר, היה כאן פסטיבל הזמר הישראלי, היה פסטיבל הזמר ביידיש, היה פסטיבל שיר הילדים. אז אני באתי ואמרתי, איפה הפסטיבל המזרחי? רשות השידור מצלמת את זה, משדרת את זה, ואיפה הפסטיבל המזרחי? אז כל הפסטיבלים המזרחיים שהיו, זה היה פעם בשנה, זה היה מעין התרפה כזאת על מה שקורה, על המוזיקה הארץ ישראלית. ולא נתנו לזה כזה גיבוי מכל הממסד, בוא נגיד כך. אז בזמנו כשהופעתי בפסטיבל הזה, לא חשבתי בכלל על עניין של הדתיות. בכלל לא היה לי בראש. אלא יש עוד פסטיבל, בסגנון אחר אולי, שלוקחים חבר'ה שהם לאו דווקא מפורסמים, עושים איתם פסטיבל. כבר שבו אל הכפר הנערים. הפסטיבל נתן הרבה מאוד למיזוג בין המוזיקה הישראלית המתחדשת לבין המוזיקה המזרחית שהגיעה לארץ. וכאן נתנה באמת הגשר הזה היה יעיל וקירב גם מוזיקאים, גם זמרים מהמזרח וגם מוזיקאים וזמרים ונגנים מארצות המערב. זה שאנשים חיו במרוקו ורוצים את המוזיקה שהייתה בסביבה, זה ברור לי. בתימן את המוזיקה שהייתה בסביבה. אני אומר, בסך הכל אני חוזר למסקנה מאוד מעניינת. שמה שמחזיק אותנו זה איזשהו דבר שאנחנו קוראים לו, נקרא לו שם זמני, יהודי, יהדות. מה שהיה בבית הכנסת, זה מה שתופס. כי שרו שם את השפה העברית. הכנסנו עכשיו לתוך המסננת את כל המנגינות ואת כל הצורות והאופי של העדות שהביאו איתם לארץ את התרבות הזו. ועכשיו אנחנו מקבלים את העיקר, מה שנשאר מתוך כל ה... מכוח כל הדברים שהיו, מה שהוציא לנו המסננת החוצה, ונשארה לנו הדברים הטובים, ועובדה שכולם שרים אותו. המוזיקה שנכתבת כאן לשפה העברית, היא בסך הכל מוזיקה יהודית, כי לא ניתן להגדיר את המוזיקה האחרת. אני חושב שאבל אני מתכוון אל יהדות, לא במובן המצומצם של המילה, של ריטואלים, אלא יהדות במובן הרחב ביותר של המילה, שכל אחד מכל הקשת הפוליטית אומר על עצמו, אני יהודי. יהדות והשפה העברית שקמה כאן בארצנו לתחייה. כי הזמר והמוזיקה היא מחברת אנשים בסופו של דבר. וכל אחד מוצא משהו מיוחד, משהו של האחר. וזה תמיד ככה קצת מגרה וקצת עושה לך איזה משהו חדש. ובסוף זה מתחבר. המוזיקה מחברת, אין מה לעשות. נדינה ברזילי, 4-9-6-3-5-1. אני זוכר את השירים שאורי שר אז. אורי היה לו שיר אחד שתמיד בסוף ההופעה הוא היה עולה ושר אותו עם הגיטרה. הרמטכ"ל התימני, מי יהיה אם לא אני? נה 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 נה. משהו כזה, בטח שר את זה עד היום. אז הוא לא נעשה רמטכ"ל. אבל בינתיים היו לנו כמה רמטכ"לים קרובים. תימני עוד לא נדמה לי, אבל קרובים היו כבר. עננים על ראשינו הרוח איתם. הצבא, אני מבין שנתן לך איזה היכרות, אולי היכרות... הצבא שפשף אותי מאוד בתור זמר, הייתי, זאת אומרת, למדתי איך להסתדר בתור זמר שלא אצטרד בכל מיני אופנים שהיינו, והוא נתן לי את כל המיומנות להיות מקצועי.
הערה טובה יפת עיניים, לנו יש בארץ ישראל, וילד טוב ירושלים, או מפילל וממילל. ותורה אורה כזו יש לנו, וגם הגדה ומגילה, ואלוהים אחד שלנו, וכל חתן וכל כלה. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת, את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת, את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. לנו יש אחי הרים אלפיים, בם נבו רגלי המבשר, וגם הלך מן השמיים שאת נפשנו שומר. וחסיד בעיר הזו יש לנו, וגם חיילות וגם פרחים, והברכות כולן שלנו, והבשורות והשבחים. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת, את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת, את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. אשר בינינו יש מקום בארץ ישראל, נצות שאוהלה אתה ורק אתה גואל. וכחול לבן מונף הדרך, ולירושלים כל שיריים, אנחנו שוב עולים לרגל, הושיבי עם ישראל חי. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת, את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. ארץ ישראל יפה, ארץ ישראל פורחת, את יושבה בה וצופה, את צופה בה וזורחת. אם אתה שואל אותי האם כשהוא הגיע לאן שהופענו, האם רק הסגנון המזרחי שווה את לב האנשים, או שהמזרחים התקשרו אליו, לא, כולם אהבו אותו. אני הייתי אומר, עם כל האחריות שבאמירה הזאת, שהרצון להיות מזרחי פתאום קיבל פנים לגמרי אחרות. זאת אומרת, מה שאתה ראית, זה כאילו יש מין פרוטסט כזה, מחאה כזאת. כולם אומרים, אנחנו רוצים להיות מזרחיים פתאום. זה מזרחי יותר פוליטי מאשר המזרחי האמיתי שהיה בתוך המוזיקה הקלאסית. ולכן, לשאלה שלך, האם הוא זרע את הזרע של הסגנון המזרחי שאנחנו שומעים אותו עכשיו, אז הוא היה, לדעתי, הוא היה אורי שבח תמיד, והסגנון שלו זה סגנון של אורי שבח. היית בתהילה בשנות ה-70 וזה... הייתי בתהילה מאוד גדולה, כן, אבל התהילה הזאת היא טובה לה שאנשים ידברו. התהילה הזאת היא טובה שיהיה רייטינג גדול. התהילה הזאת היא טובה לאחרים, אבל בשבילי, מבחינה פנימית, היה חסר לי תהילה. למעשה היום יש לי את התהילה. התהילה היא נובעת מהאמת שיש בתורה. אבל אנשים שומעים את המושג תורה, נהיה להם כבד על הלב, בגלל שאנחנו גדלנו בדור שכזה, שזאת אומרת, שניסה להיות ככל העמים, וזה לא הולך ככה.
הבית, תסיים אותו יותר החלטי, אפילו בפריטה שלמה על הזה, ומיד תתחיל את הפזמון, שתהיה יותר בטוח בפזמון. לא מעשים. אני שמעת, ילך בעקבותך כזמר. הוא כבר עכשיו הוא מאוד מצליח, והוא, מה שהוא עושה בגיל שלו, אני אפילו, אני לא עשיתי בגיל שלו. הוא גם מנגן באורגן, וגם כותב מילים, וגם מוזיקה. ואני לא הייתי, זאת אומרת, מעז לעשות את הדברים שהוא עשה. אני רק כתבתי אולי, בגיל שלו רק כתבתי אולי רק מוזיקה, אבל טקסטים ומילים ורעיונות, לא, אבל הוא אוהב את זה, והוא, זה בנשמה, זה כמו ש... כבר דיברנו על זה, שזה במהות של האדם. זה המהות שהעברת לו בעצם. זה לא אני העברתי לו, זה השם יתברך העבר לו, זה לא אני. זה מה שעבר מלמעלה. מוזיקלי זה לא התנגדות או תוספת. מי שרואה את זה מבחוץ, אז יכול להגיד, כמו ההורים שלי, ראו את זה, אז אמרו, השירה היא רק תוספת, היא לא העיקר, וזה, למעשה זה נכון, אבל
אדם ששר, זה, זה כל מהותו הוא שר, כל, כל המהות שלו היא שירה. הוא, הוא נמשך לזה, הוא, יש לו, יש לו הרגשים לזה, הוא רגיש לזה מאוד, וזה משפיע על כל חייו. זה, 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 זה סוג של נשמות שאוהבות לשיר, שיש להם את הרגשים, הרגשים האלה, כמו שיש אנשים שהם אוהבים שירה, אבל הם, כשהם מתחילים לשיר הם מזייפים, הם בכלל לא יכולים לשיר. אז אדם ששר, אז הוא, זו המהות שלו למעשה. באחת השנים אורי החל להגיע לקבלת שירים, ונשאר לנו שיר אחד שאף זמר לא רצה אותו. ויוסף בן ישראל אמר לי שזה מה שנשאר, אם אני רוצה את השיר הזה, אז בסדר, אז אני אשתתף. אם אני לא רוצה, אז פעם אחרת. אז שמעתי את השיר, ולמעשה בהתחלה הוא לא משך אותי כל כך, בגלל שהרגשתי שהפזמון לא מספיק זורם עם הבית. את הבית אהבתי, אבל את הפזמון לא מספיק זורם. אז ביקשתי לשאול, שאלתי אם אפשר שאני אתן איזה שינוי קל בבית, לפי מה שאני מרגיש. ירושלים, עיר קלה כולת עיניים, ירושלים, עיר ששבש וסלם. למעשה זכיתי במקום ראשון. זה השיר שהוציא אותי לכל, זאת אומרת, נתן לי את הפוש הראשון הכי חזק שהיה, זאת אומרת, בשלב הזה שלי. ירושלים, אם אשכחך ימיני, אם אשכחך ירושלים,
רוב התפילה של העדה התימנית היא בשירה, למעשה. ויש כאלה שאומרים שבגלל זה יצאו מהעדה התימנית הרבה זמרים. המטרה שלי ועכשיו בעזרת השם לעשות דברים שהם קשורים לעדה ולפתח את זאת אומרת להקליט ולהתפתח עם העניין של השירה התימנית המקורית. שאדם שישמור על, זאת אומרת, מה שנקרא, אל תיטוש תורת אמך, זה שיחזיק בשורשים שהוא גדל בו, וגדל בהם, וימשיך ויאדיר אותם. Surmano siwa hameda Helagi suremano adi Surmano siwa hameda elagi ajava rat shavotai hazagi ajava Javarat shavotai hazagi Yeah.
ראשון תבורך צור השער הסיקדורי על לי נפשי לסור איך שורי ונעץ אמירך את בכל ראשון תבורך צור השער הסיקדורי על לי נפשי לסור איך שורי את בחול לא שון תבורך אסור השאר הסינקדורי La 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 la